Quiet. צריכה שתבטיח לי שתשמור עליו. מאוד זה. במשמר הנגב. חשבתי שאת לא בפלמח יותר. אני לא. הוא לא מגיע להם להתייבש בלי מים, רק אני בחרתי בדרך אחרת. הם תלויים בי. וחוץ מזה שאני מעדיפה שלא תדבר אליי בנימה הזאת כאילו אני רכוש שלך. בטח לא אחרי מה שקרה כאן עם לורנס. אני יודע שלהיות כאן זה לא קל בשבילך. זה בסדר, לא כל אחד יכול לעשות מה שאנחנו עושים. אולי תפסיק לחשוב שאתה יודע מה קל ומה קשה? כל הפטרונות הזאת תביא אותך מהר מאוד למקום לא טוב. אני כבר ראיתי מה קרה לאנשים שחושבים שהם יודעים יותר טוב מכולם. אה, באמת? כן. בואי תספרי לי. תשתמש בדמיון שלך. העיקר שתבטיח לי ששום דבר לא קורה ללורנס עד שאני חוזרת. אלינור. מה? חכי רגע. ערכת פריצה בריטית. הכי מתקדמת בשוק. עם כמה שיפורים שלנו. שאלה לוחמים חדשים. שמיר היה אמור להביא לך את זה, אבל... נשמור עליו בעצמי. עד שתחזרי. בשבילך. לורנס, אני צריכה ללכת, אבל אני אחזור ממש מהר. I know, please don't go. תחזיק מעמד, הכל יהיה בסדר. בסדר? Tell me everything. לורנס, לורנס, no one will hurt you, okay? You have my word. Don't go. I need to go. התשובה של מונטגומרי. שטויות. מה? זה מה שהוא כתב. הוא מוותר על הבן שלו? רק אבא שלו אשם במה שיקרה לו עכשיו. בשעה שקבענו, קח אותו. יש לך בעיה עם זה? לא, אין שום בעיה.